כיוון שמשיח כנגד שבת, גם מכניסי שבת בטבריה הם המשובחים ביותר בכל מכניסי שבת בארץ ישראל. זה היה מה שאמר רבי יוסי. זה לגבי כל השבתות של השנה, אבל רבי יוסי בן חלפתא קשור לכולם נתן לאיש חליפות מלכות. זה הפרשה שלנו. רבי יוסי בן חלפתא לכולם נתן לאיש חליפות בן חלפתא. כלומר, אנחנו עכשיו הכנסנו שבת בטבריה, עם רבי יוסי מכניסים שבת בטבריה, השבת הזאת הייתה יותר דומיננטית. רבי יוסי מחלפת עליה, אמר לי חלקי, אם מכניסים שבת בטבריה, אותה שבת שירדה עליה מדבר על חליפות, רבי יוסי בן חלפתא, לדבר על דבר יותר משמעותי. נאמר, לכולם נתן לאיש חליפות, שמלות, חליפות, שמלות, אף השמלה, הייתה בכלל אילו, למה יצא? אתה עליה כיפי לעמד שמלה שיש לה סימנים, ההלכה של רבי יוסי, כאילו בכל אימו, זה דומה לסימלה שיש לה סימנים. אם כן, קיבלנו שר תאלו. רבי יוסי, ההלכה כאילו בכל אימו, זה דומה לחליפות שמלות לסימלה שיש לה סימנים. חזרנו לרבי יוסי וחלפת, לכל המתן בעיש חליפות שמלות, ואין חלפי, מכניסי שבת בטבריה, הרווחנו שר תאלו. דיברנו על... חליפות שמלות. ואף השמלה הייתה בחלל יש לה סימנים, זה דומה לנמקו אימו דה רבי יוסי. סימנים נמקו אימו? כן, זה דומה. אה, הוא מלמד למה להחזיר לנו. נכון. זה תורת יקותי יש לך. מה רבי יוסי? אבל אני חוזר לרשע. דיברנו על הרוקח ודיברנו על רבי יוסי בן חלפתא. הרוקח דיברנו לגבי כל השאלות כולם ולגבי כל השאלות הפסיעות שנוגע לויגל שאליו יהודה, שזה הפסיעה השנייה. דיברנו על כל התפילות של השנה בזכות ויגש של אב יהודה, שזה פרשת שבוע שלנו. זה גם כל התפילות של החול של כל השנה, כולל גם את חול כל השנה. דיברנו על כל השבתות של השנה הספציפיות, שיהיה חלקים מכניסי שבת בטבריה, שוב, באותו ויגש של אב יהודה, לכולם נתן לאיש, חליפות שמלות, על פי שניים מגיעים לכל דבר, בטח שיש כאן פורטו רבי ישראל.